אוקיי, עכשיו הגענו לשעה של ינון. הוא אומר שיסגור סקאלה. הסקאלה היא פה עם 200 מייל שזה 330 קמ"ש. אני אומר לו, ינון! ינון! זה מוגבל, חביבי, 280, אני הגעתי, אי אפשר להגיע יותר. אם אני לא הגעתי, אף אחד לא יגיע. יאללה, ינון. עכשיו אנחנו מתחילים נסיעה, עצרנו בצד, מתחילים נסיעה. בוא נראה מה אנחנו אומרים. מתחיל להרביץ. מי שישר, מתי שישר. יו! עלית על זה, סעד, אל תראה, כלום. מה? על חמור, משהו כזה. חמור? על חנזיר. לא, האמת אבל. לא, משהו, אתה יודע, איך הוא ל... אל תקשור על ההריגה, היה חיה מת כבר. לא, היה חיה מת תקין. חיה מת, אתה ינון רוצח! רוצח! אז קראת כפתורים. אבל שנייה. לא, אין לי פה מצב. לא, לא, לא. לקחת אותי למקומות בלי מצבים. לא, אני יצאתי לעצמי מצבים, חביבי. זה נהג טוב שמייצר לעצמו מצבים. זה גם. הנה, נהיגה בטוחה, הכל יהיה בסדר. כן, כן, כן. סיום הוא פתח לי פה את הכריות של הרמק, של המושב. אוקיי, כפתורים. כפתור M נלחץ, יאללה, מרביצים 240 קמ"ש 260 270 סקאלה! הכפתור M! זה לא סתם, שימו לב מה זה. אתה לוחץ, אתה אף! אבא, הכפתור הזה יש לך ממש, ואל תדאג. נראה לי אנחנו עושים את הכפתור. עוד לחיצה. עוד לחיצה. הנה, תפוס את ההגה טוב, תפוס את ההגה טוב, נשמע. עוד סקאלה. 270! לא, הנה, לא ככה, לא ככה, הנה. זה לא סתם. זה לא הגיע לנו מהר, מה שקרה. והמשטרות של מיאמי כולם באות לפורט לודרדן. למה? כי יש איזה BMW. יש איזה BMW סחורה, M5 מטורפת. שלא יודעים איפה היא באה, אבל משתוללים ממיאמי ביץ' הביאו אותה לפורט לודרדן ומשתוללים בה. סוגרים את הסקלות, 280, 160 מייל, 160 מייל. כאילו זה... חלום וחלום. יש לנו פה שובל של משטרות מאחורינו, אבל הם פשוט לא מצליחות לתפוס אותם. סעה, אל תפחד, סעה, לא יתפסו גם. הנה, יש גם מסוק מלמעלה. איפה אתם? סתם אתה סלום תראה להם את המלואה, אבל שלא יראו את הפרצוף שלהם. לא, זה לא. זה בחדשות. זה יד אותה, זה לא. אל תספלי יותר. עוד שש. הוא בכלל לא הרגיש את ה-280. 280 האוטו רועד, ההגה יוצא מהמקום. פה הוא לא הרגיש. כל המכוניות שלו נוסעות פה 200, והם חושבים את עצמם, אנחנו חולפים, חולפים על פניהם. אין פה בכלל זה. תבדוק שאתה יורד בזה הנכון. חג פישר. נראה לי שאנחנו נשאיר אותו אצלנו. אוקיי, בדקנו אותו, סגר 280. מספיק לנו, מספיק לנו. נשאיר אותו אצלנו. 280, אנחנו יכולים קצת יותר, אבל הלמבורגיני תוכיח אם זה יכולה יותר. עכשיו אנחנו חוזרים הביתה, מעבירים את כל המנעולים ל-B&W ומתחילים לעבוד. אנחנו בינתיים נשאיר את ה-B&W. ועוד בעזרת השם עוד שלושה חודשים. זה לא פה? לא זוכר. לא פה. אני עכשיו נוסע 150 קמ"ש, ובכלל לא מזיז לאף אחד. ועוד כמה חודשים... בפיינס. בפיינס? לא עברנו את שרידן? לא. לא עברנו, נכון. ועוד כמה חודשים, אנחנו נראה מה עם הלמבורגיני, אם יכולה לסגור 300 או לא. בינתיים, אני לא לוחץ פה להנאתו בכיף. פסים כמו פס אחד, זה מקום
מקומקם, אל תתבלבל, זה מקומקם. תגיד, עכשיו אני ב-220, ואתה יודע, סתם בשביל להכיר. זה יכול להשתמע, זה יכול להשתמע. אני יכול גם להביא איתו מסוק לרייס, אנחנו נראה לו פה מי הגבר. Who's the man? אל תפתח את הפה, אז אתם באמת ישלחו עלינו שני מסוקים. Who's the man? אז נהיה כמו כל אני אכפת לי, אני כבר לא נהג. אני לא נהג. גם אני לא נהג, אני קופץ שם אחורי. איזה סוגרמת. הנה, רואי, BMW, תראו BMW. הכל פה BMW. אתה רוצה לעשות לכם סיור? יש מצב שיש בחר כמו שלנו, אבל שלנו... אתה רוצה לעשות להם סיור? סיור, לא, אתה לא יכול להיכנס, חמוד. מה, אז יש לי פה את הכרטיס VIP. זה אתה עם הכרטיס VIP. אתה רוצה שניכנס את הלאות? סע, סגור, אתה לא רואה, תן בליקו. אנחנו פורצים את זה, נו מה? מי זה פה? אתה פורץ. יש פה גם פרארי, וישר עוד BMW. זה רעש. חבל, רק הרעש. המנוע, המנוע. ידעתי רק הרעש, זה כמו הפז'ו. אמא, רק שתדעי שכל זה היה סתם. זה היה בצחוק, אחו, לא מבין, נראה לך, אני משוגע להגיע למהירות כאלה. 280, אנחנו... מסתגעת? 280? אין אוטו כזה שיכול להגיע עם 280? אנחנו סתם, אנחנו נסענו על 80, את השתיים אנחנו הוספנו בסקאלה, שזה ייראה. בפוטו שמונים. אמא, אל תדאגי, אני יודע שאת סומכת עלינו. אמהות שלנו זהו. וגם אבא, אנחנו יודעים, זה בסדר, 280, 220, הכל אותו דבר. אבא עובד, אמא לאה, אבא יעקב, אמא אילנה. אין לכם... בשליטה. אין לכם למה לבוא לפה. אין לכם למה לבוא לפה, לקחת אותנו. אנחנו בסדר גמור. אנחנו נהנים. וזה אנחנו לא בן שלימה, אל תשכח אלו. למה לא לעשות? כי זה סתם דופק את האוטו, מצייר. וזה לא יעשה אותו מהר. ואנחנו סתם נהנים, ואנחנו לא בן נוסעים מהר, ואין לכם מה לבדוק. אל תראה להוריש לך את זה, אם באמת יבואו לפה. זה שעבר, לא מאמין, אני אעשה להם סיבוב. זה סיבוב? נראה לי אמא שלי גם תרצה לסגור 280. אמא שלי נמציא אותו מאחור, נחגור אותו עם כל השלוש חגורות של כל האנשים מאחורה. נראה לי אמא שלך תשרוף את האוטו לפני שתעלה עליו בכלל. לא, אמא שלי סוגרת סקאלו, אתה לא מכיר את אמא שלי. בגלל זה אבא שלי הביא לה ג'יפ כבד. שאתה לא יכול לפתח מהירויות. אנחנו לא יודעים את זה. יאללה, וכאן הסתיימו שידורנו להפעם, משהו אחר להגיד. אנחנו כבר סגרנו את ה-280 שלנו, אנחנו מחכים עכשיו לפרארי. נראה כבר, עד הפרארי יש לנו זמן. אבל סך הכל אחלה אוטו. למבורגיני, למבורגיני. סך הכל אחלה אוטו, אני ממליץ בחום. ממליץ בחום לכל הישראלים. הישראלים, באמת. כמה זה עולה בארץ? כמה זה עולה בארץ? הרבה. כמה? יש איזה חצי מיליון אולי. שטויות, מה זה חצי מיליון? בסדר, כל הישראלי מומלץ, ואנחנו שחרי כהן מסיימים את שידורנו. כאן, בארצות הברית, פלורידה. ארצות הברית, לא, לא, זה הולך מהקטן לגדול. פורט לודרדל, פלורידה, ארצות הברית, עולם, יקום. לא, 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 לא. מה לא? הוליווד. לא, אז רגע, מההתחלה. 3-5-0-1 אמרלד פוינט. הוליווד. למה דיוויד? פורט לודרדל? פלורידה? ארצות הברית? לא, סאוט פלורידה? פלורידה? ארצות הברית of USA? And? תוריד אותה מהסקאר. אנחנו מסיים את שידורנו. סיידתי או ברקטק. אנחנו נסיים. תודה, הייתם כאן. עזה. עזה.